כן, הגשם רק מתגבר כאן בטדי, איזו תמונה יפהפייה. כאן היציעים באמת בנוכחות מרשימה, גם הקהל של ביתר ירושלים במספרים גדולים, וגם הרבה מאוד חיפאים אמיצים הגיעו הערב לטדי. שלום לעומרי אפק, גם אתה פרשן אמיץ, אם אתה פה איתי הערב. כן, היינו יותר אמיצים שהיינו על הדשא למטה, אבל אתה יודע, כשיש אווירה כזאת, פחות מעניין רוח, גשם, קר, בעיקר אתה רוצה לראות שאתה במועדון גדול, ואתה שייך לבמה המרכזית, ואתה שייך לפלייאוף העליון, ואתה רוצה לשחק כדורגל של פלייאוף עליון, וזה שני מועדונים שלא להיות בפלייאוף העליון עבורם זה כישלון. לכן, על אחת כמה וכמה שכל התנאים פה מראים שצריך להיות משחק עצבי ומהיר, גם אם יהיו טעויות, לפחות שנראה שערים ומצבים. על אחת כמה וכמה, כשבני יהודה מביסה 4-0 את הפועל חדרה ועולה על חשבונה של מכבי חיפה למקום השני, כך שחיפה כרגע שלישית עם 33 נקודות, בני יהודה עברה אותה בנקודה. ביתר ירושלים כרגע נמצאת במקום התשיעי עם 25 נקודות, אבל ניצחון הערב שם אותה בעמדת פלייאוף לגמרי ריאלית, רק שתי נקודות מעלייה לפלייאוף העליון. זה הזמן שלנו לתקווה. הקהל של מכבי חיפה הולך איתה גם בזמנים קשים, ועכשיו אומרי, אחרי הרבה זמן, זה לא זמנים קשים, באמת יש מקום לאופטימיות, זה לא רק התוצאות, גם רואים קצת כדורגל טוב. גם כדורגל וגם שחקני בית, וגם איזושהי זהות לקבוצה הזאת, אבל נתחיל בביתר ירושלים, שגם היא מחפשת זהות התקפית תחת חוגג, אבל רק במחזורים האחרונים זה נראה קצת יותר טוב. בניון לשחק לפני סירושטיין וקריאה, פלומה בשמאל, בוזגלו מימין וברן בשפיץ. השאלה אם הרביעה האחורית תוכל לעמוד מול עוואד ורוקביצה, עבודה לא פשוטה, גם לקלטינס באגף תהיה עבודה הגנתית קשה. קונטה, המגן הימני, יחרוש את הקו, לא משנה נגד מי הוא יעלה ויעלה. ביתר ירושלים, עכשיו יש לה משחק אמיתי, פייט אמיתי, מול קבוצה חזקה להוכיח שהיא יכולה להתחרות על פלייאוף עליון. דירן דיאני ינהל את המשחק, ממש נקרא ברגע האחרון, במקום גרינפלד שהפך לאב, נדמה לי בפעם השלישית. מזל טוב. מזל טוב לגרינפלד, ונאחל דיאני גם מזל טוב לחבריו האחרים שיצליחו בהתמודדות. אופיר קריאף מהספסל לסרט הקפטן, נטע לביא הוא הקפטן הקבוע של מכבי חיפה. אנחנו רוצים לראות את המערך של מרקו בלבול. כן, למרות כל הרכש, בלבול ממשיך עם אותו צוות שהביא אותו עד הלום. גרשון יחליף למעשה בהגנה את חבשי שלא יכול לשחק, אבל אותם שלושה בלמים, מאיר ומבוקה בכנפיים, מנצ'ק ונטע לביא שחקו טיפה יותר מאחור, סלליך הצטרף קדימה גם לחלוצים וגם ימינה לכיוון מבוקה, וכמובן עוואד ורוקביצה בשפיץ, 5-3-2. אבל צריך להגיד, לשתי הקבוצות, בעיקר למכבי חיפה, יש המון המון כלים מהספסל שיכולים לשנות משחק. שואה, בלקוצ'נקו, קרים פריי, מנואל איטורה, אבו פני שחזר, באמת,
הרבה אפשרויות בצד החיפאי, גם בביתה, וודוץ ואנניאס. בעידן ורד גם יכול להחלט. טקס לזכרו של יושי סורינו והאגדי שהלך לעולמו בשבוע שעבר. ובאומץ שכל כך אפיין אותו והגיע להגן על שערה של נבחרת ישראל. סורינו היה אהוב על הבריות ונתן חלק בגידול וחינוך הדור אשר זכה בתארים הראשונים של הקבוצה ובהפיכת ביתר ירושלים למועדון מפואר. יעניק למשפחת סורינו מגן הוקרה יוסי מזרחי אשר ירש את מקומו של יוז'י בשער החוצה והריץ אותו. יהי זכרו ברוך. יוסי מזרחי נותן את התשורה למשפחת סורינו, אגדה, ולא רק בירושלים, גם במכבי תל אביב, גם במכבי נתניה, גם בנבחרת ישראל. יהי זכרו ברוך. מזג אוויר אירופאי, מקווה שגם הכדורגל יהיה בהתאם. איתמר ניצן בכושר מצוין בשער של ביתר ירושלים, עבר השני. חיימוב, אין הקורות של מכבי חיפה. שתי קבוצות במומנטום מצוין, מאוד בטוחות בעצמן אחרי השבועות האחרונים. בואו נראה איך זה יבוא לידי ביטוי. ביתר ירושלים הרבה יותר לחוצה לניצחון הזה ממכבי חיפה, כי כל איבוד נקודות, הפלייאוף העליון מתרחב. הקרב על הפלייאוף העליון בעיצומו. שני מועדוני ענק נפגשים הערב ראש בראש. ביתר ירושלים מארחת את מכבי חיפה. הנה אנחנו יוצאים לדרך. החיפאים בלבן ירוק תוקפים את השער שמשמאל. וזה יכול להיות דבר שקורה לשחקן שלא שחק כל כך הרבה זמן, חזר להרכב, נכנס, זה ספרינטר, זה שחקן שעושה הרבה מאוד ספרינטר. הצוות הרפואי כבר על הדשא, אנחנו רוצים לשאול את רותם מה היא רואה ושומעת ליד הספסל הביתרי. ניר קליגר בשנייה שהוא רואה את קונטה צונח אל הדשא, מקים את שיימן ומבקש ממנו להתארגן כמה שיותר מהר, שם את המגנים. גם שחקני ביתר ירושלים רצים לקלינגר במהירות. סירושטיין, יוסי בניון, מאור בוזגלו, מבקשים ממנו חילוף כמה שיותר מהר. דורף את הקלפים מבחינתו של קלינגר, כי קונטה הוא לא עוד מגן ימני, אומרי. זה שחקן שמשחק ההתקפה של ביתר בנוי גם עליו. חד משמעית, זה שהוא ופלומה שיחקו בשני הקווים, עזר מאוד לביתר ירושלים לרווח את המשחק, לייצר הרבה יותר איומים, להיות יותר מגוונת. עכשיו קלטיץ יעבור ימינה, שיימן ייקח את עמדת המגן השמאלי,
ואם, בוא נגיד ככה, אם קלינגר היה רגוע עם קלטיץ מול מבוקה וסולליך על הקו, עם שיימן אני לא בטוח. אלה תמונות שאף פעם לא נעים לראות, שחקן על רכב הבינוי, פשוט לא יכול לעצור את הדמעות. 16 שניות מהפתיחה, אנחנו צצנו בשעון, 16 שניות מהפתיחה, הוא פשוט נשכב על הדשא וגמר את המשחק הזה. קלינגר עוד אומר ככה לשיימן, תנסה להתחמם עוד קצת לפני שאתה נכנס למשחק. שיימן קר לחלוטין, הוא לא עשה חימום, הוא יצטרך להתרגל לסיפור הזה תוך כדי משחק. קוטה, הבוכה, מקבל את המשך הטיפול מחוץ לתחומי המגרש. נאחל לו החלמה מהירה, אני מניח שהוא יצטרך לנוח בזמן הקרוב כדי לחזור. קריאף הולך על הכדור, אבל ליאני שורק לעבירה של הקפטן של ביתר, אז מי. רותם, אנחנו שוב איתך. אנטואן קונטה יורד פשוט ממרר בבכי לחדר ההלבשה, לא מצליח לעצור את הדמעות. ניסן יחזקאל ניגש לנחם אותו, גם ניר קלינגר ממש ממש בוכה על כך שהוא לא יכול להמשיך לשחק. 8 חודשים להיות בחוץ, ואחרי 2 משחקים שאתה חוזר ובכושר טוב, פתאום להרגיש את הדקירה הזאת, להיות כמה שבועות בחוץ. יש לו את בוזגלו שיכול לספר לו איך זה להיפצע פעם אחרי פעם. צריך להיות ממש חזק באופי. זה הסיפור. ביתר לא יכולה להרשות לעצמה לשקוע עכשיו בדיכאון. היא צריכה להסתגל למצב החדש. שמואל שיימן נכנס. קלטיץ עובר ימינה. ושיימן תופס את המשבצת משמאל. פרדי פלומה, מהיר של ביתר ירושלים, עושה את ההטייה, מצליח גם לגזור, שיימן הגיעה ראשונה בכדור, בניון על סף הרחבה, מנסה להכניס כדור לעבר בוזגלו. נשמע, יכול להיות קו ימין של מכבי חיפה מול קו שמאל של ביתר ירושלים, סיפור מעניין. פלומה ושיימן שעכשיו אוהב לעלות, בניגוד לקלטיץ, מול מבוקה וסלליך, שגם הם אוהבים לעלות. בעצם ביתר, כובד המשקל עובר מימין לשמאל בכל מה שקשור לצד ההתקפי. בואו נראה, בואו נראה איך זה יתפתח בינתיים. עופרי ארד עם ההרחקה. זה יותר מאוזן, כי לקלטיץ יותר נוח לעלות מימין מאשר משמאל, משחק עם מוזן. אוהד מנסה להמשיך את זה לרוקביצה. הגיעה האחרונה של טל בן חיים. גדולה בליגה ההולנדית. 2-2, אוטרכט מול פס ואיינדובן. אמר שיחק 90 דקות. עכשיו מנצ'ק עם הכדור. בועט טוב! זה היה סלליך עם הבעיטה ברגל שמאל. יופי של בעיטה, אבל גם התגובה של ניצן לא פחות מרשימה. וזה הבעיה שיש לבעיטה ירושלים מרכז השדה. סלליך השתפר מאוד מאז שבלבול הגיע. מאוד אוהב את התפקיד הזה. קצת ימינה, קצת לאמצע. משחיל בין הרגליים, מסיר לו שתי די בקלות ויורד בשמאל מצוין.
הזאת של ריינה, פרן, גונב את הכדור. כלומה, בניון נכנס לרחבה, אבל כלומה עושה לא מספיק טוב בקריאף. לא פשוט לשחק בתנאים האלה, גשם זלעפות לאורך כל הדרך. הנה ביתה נהדרת של סינטיהו, ברגל שמאל, הרגל הפחות חזקה שלו, אבל אמבה הוא יודע. זה לא קורה הרבה, גם לזה צריך להסתגל. בוא נראה את הוואן. תכף תגיד לי למה צריך להסתגל. למה שראינו עכשיו, יש שינויי קצב מהירים, הכדור פתאום הולך מהר ימינה, הולך מהר שמאלה, הכדור בורח, ופה בא לידי ביטוי השחקנים הזריזים. ראינו קודם את סולליך יותר זריז מסירושטיין, גם עכשיו הוואן יותר זריז מסירושטיין, ומי שמגיב יותר מהר יכול לזכות בכדורים, באותה בנתה, על הקשר האחורי של ביתה ירושלים, מכבי חיפה, ביתה של סולליך והזדמנות עכשיו בעונשין. זה גשם מורבב ברוח, ואתה יודע, לכדורים החוזרים גם יכולה להיות פה השפעה. כדורים יכולים לברוח לשוערים, מקבלים תאוצה אדירה מהמגרש הרטוב. רוקביצה בועט טוב! הולך החוצה, אבל זה ממש לא היה רחוק מהמסגרת. זאת תהיה קרן בזכות מכבי חיפה. אומר דיאני, ומתקן, אין כן. כן, הוא הלך לפינה של השוער, הכדור לדעתי פוגע בקורה. ניצן, זיהה את זה ברגע האחרון, הספיק להגיע לכיוון הקורה, אבל כמה טוב מבחינתו שהיא גם שם. פרן מנסה להשתלט, הגיע של מוסק לו, הכדור יוצא החוצה. הוואד, משאיר את זה יפה למנג'ק. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה ירושלים. והמפיקים של אבטאר. You made the biggest mistake of your life. עלית מלאך קרב בקולנוע. תדירן סופרים, עכשיו עם שלוש שנות אחריות מלאה. תדירן, controlling the weather. את שלושת השערים שלו העונה במדי קבוצתו הקודמת מכבי פתח תקווה. הקדנציה הזאת בביתר עדיין לא הבקיע, רישן גול גדול לכלומה, שהיה נהדר, בהחלט השפיע, ועכשיו מוסר עם העקב בבוזגלו. יוסי בניון בגיל 38 9 כוחו במתנה. קלטינס, כדור חופשי לזכות ביתר, בוזגלו אוהב את המקומות.
שיחה, פעם ראשונה ואחרונה שמשתמשים במשחק הזה ביד. בוא נראה את מאור בוזגלו, הוא הבקיע גול גדול נגד מכבי חיפה בסיבוב הראשון. עכשיו הוא ינסה לחפש את אחד הראשים של החברים שלו, כדור עמוק וטוב ומסוכן. חיימוב מצליח להגריף. בימים כאלה עדיף לשוערים בדרך כלל להגריף, הכדור חלק. חלוצים מחכים לזה שהכדור ייפול להם מהידיים. עדיין לא הפסיד בליגה, יש לו הפסד אחד בגביע המדינה, זה מאוד כואב, בגביע מול סכנין בשלב שמינית הגמר, אבל בליגה סיפור הצלחה עם 5 ניצחונות ושתי תוצאות תיקו. בשבוע שעבר לראשונה העונה מכבי חיפה ניצחה 2 משחקים ברציפות, היא רוצה להמשיך את הרצף הזה הערב. ראשונה, עונה, פעם שנייה, רציפות. עכשיו סרטיהו סלליך, האיש היחיד שאיים על השער עד עכשיו. שוב, אבל אותו מקום באמצע, רגיש ודי רך מבחינת ביתר ירושלים, דרך סירושטיין וקריאף, שם נטע לביא, מנג'ק וסולליך, שולטים באזורים שמאוד בעייתיים עבור ביתר ירושלים. וואט, ממשיך בנגיעה. צריך להיות צהוב לטל בן חיים. זה צריך להיות צהוב לטל בן חיים. הוא עצר אותו בדרך לשער, בלי כדור. אני מסתפק רק בשריקה, בלי כרטיס. עברה הוראה. למה? בלם הבתים. סימושטיין מעל.
כלומר שלושה נייחים ב-20 דקות. גם זה בלבול, אני מניח, הכין את הקבוצה שלו לא לעשות יותר מדי עבירות באזור הרחבה, וזה קורה. לא חכם לתת לבוזגלו לא הרבה נייחים ליד הרחבה. הוא עושה את עצמו מגביע, אבל לדעתי הוא עיבד. לא, הוא מגביע. וואו, הכדור עובר בין הרגליים של בניון. וחיפה ניצלת כאן. באותו סיפור שהמגרש חלק והכדור טס, גם הרבה פעמים יש תיקולים מאוחרים, יש הרבה דברים לא טריוויאליים. זה משחק שלי, אני צריך לדעת לנהל אותו, מתי להוציא צהוב, מתי לשמור על, יודע, לשמור עוד קצת על הכרטיס בכיס, כי מהר מאוד מכל התיקולים פה אתה יכול להגיע לאוסף צהובים. טיימן. חילוף אחד, אבל להזכירכם, כבר היה אנטואן קונטה נפצע אחרי 16 שניות והוחלף על ידי שמואל שיימן, שמקבל עכשיו את הכדור באגף שמאל. קריאף, ורן, רואית את זה על קריאף, וסלליך יכול להעניש. אור זהבי מלווה אותו. הוואד הוא הכתובת. טל בן חיים לא מגיע, אבל גם הוואד לא מגיע. זה רק בגלל המגרש הרטוב. חד משמעית, קרוס מצוין. גם סלליך וגם אבוקה, כשהם חורשים את האגף הימני, מקביעים נהדר תוך כדי תנועה, אבל כמו שאמרת, ברגע שהכדור קופץ, הוואד כבר לא הספיק להגיע אליו טס. את האירוע הזה אסור לפספס. מייצובישי, 8-15 בפברואר. בוואריה 86. בירה הולנדית חזקה. סלליך. וואו. ניצן פספס את הכדור, עדיין ההתקפה של מכבי חיפה בחיים. אז מאיר מקביע, וזה כמעט, כמעט. האיום של מוחמד עוואד, זה יוצא לקרן. מכבי חיפה
מרגישה שם טוב ברחבה של ביתר. זה מתחיל דווקא מאגף ימין, צלליך ומבוקה, חורשים את האגף. אור זהבי הציל גול. כן, עושים פה, מנצלים את זה שאין עזרה באגף שמאל של ביתר, אז זה מגיע מימין, ואז על הריבאונד, ואז מאיר מכניס כדור טוב. טל בן חיים לוקח אותו מהרגליים של סירושטיין וכמעט מבשל גול לאוהד. זאת לא עבירה שהאוהד בועט לו ברגל בעצם? אני אומר להמשיך, אור זהבי על הרגליים, קרן לזכות מכבי חיפה. אבל הקרוסים המסוכנים, ראינו את סולליך ביחד עם הבוקה, עושים שם פעולות מאוד טובות באגפים. הצהוב הראשון שדיברת עליו וליאני. עכשיו יוצא מהכיס של אירן ליאני לחובתו של ג'ורג' מנג'ק שסופג את הכרטיס הצהוב התשיעי שלו בליגה ג'פניקה. 9 צהובים לקמרוני של מכבי חיפה. והוא מסביר לו, זה לא עבירה ראשונה, כבר קודם הייתה להם שיחת הכנה לצהוב. מוצדק לחלוטין. יש יורש לך לילה. 9 צהובים ב-20 מחזורים של מנג'ק. מאזן מרשים. זה מעניין שהקבוצה של פלינגר מנסה להתבצס על מתפרצות, שהיא הקבוצה שכבשה הכי מעט השנה במתפרצות, רק 2 שערים. אי אפשר להגיד שהיא מרגישה בעלת הבית בטדי. מכבי חיפה נראית יותר מסוכנת, בטח דרך כדורגל. פה ושם מצב נייח של בוזגלו, אבל מעט מאוד. מסוימת בכתף, אבל אם לא היה שורק, לא היינו באים בטענות. העניין הוא שרז מאיר הגיע יותר חלש לכדור, אז הוא העיף אותו, זה גרם לליאני לשרוק. עכשיו שקלטיץ הגיע שנייה אחרי רז מאיר לכדור. מעניין. הנה הגבעה, אבל ליאני לא אישר להגביע. שוב בעבודה
של ביתר. משחק לא קל לשיפוט. ועכשיו רגל מסיימת, כדור מוחק. עיון שם. כדור יישאר של חיפה. בשקט בשקט, כבר חלפה לחצי שעה, עדיין החיפושים אחרי שעה הראשון נמשכים. הנה קריאף עכשיו, יש לו קצת שטח באמצע, מחפש את האיש הפנוי, פלומה. פלומה מחזיר לקריאף, אבל הכדור בורח לקפטן של ביתר, רז מאיר. כדור ארוך לרוקביצה, משחק לא כל כך מסודר עכשיו. לא, וזה בעיקר בולט שביתר ירושלים נסה לצאת קדימה. צריכה מישהו שיעשה לסדר, לדעתי החיסרון של אייבינדר מאוד מורגש במישהו שקצת ינהל את המשחק. בניון ובוזגלו חייבים, חייבים קצת לעזוב את העמדות שלהם, לבוא לקבל כדור, להיות האנשים שמסדרים את המשחק. עכשיו בעד כדור על יאני שככה מתנצל, מרים ידיים, מה אתם רוצים? עליי, אני לא אופריע. ירשון אחורה לריינן, אופריע רד, מבוקה המשיך את זה יפה לרוקביצה, מבוקה רץ אליו במקביל, אבל המסירה של רוקביצה לא מגיעה לכתובת. מה אומר השופט? מטיס צהוב לטל בן חיים? הוא ראה שהוא מאבד את הכדור, אז הוא שם שלח רגל ארוכה. אני לא רואה פה עבירה, אולי בתחימה מהגליץ' הזה. כאן הוא פוגע בכדור. אין פה כרטיס צהוב בשום אופן, בשום אופן. אין פה עבירה גם, בטח לא צהוב. אפשר להבין את הכעס של קלינגר במקרה הזה, אבל ממשיכים. GZS עם תא מטען ענק, בלי לרוקן את הארנק. MG Mobile Generation. ילו מציגה, Xbox One S 1 טראבייט, רק 1,329 שקלים. להשיג באתר ילו ובחנויות. Skechers Sport with Memory Foam. שהם הגיעו לביתה, יש המון מחשבה במשחק של מכבי חיפה, גם אם היא לא מדויקת. שחקנים, חלק מהשחקנים באים לקבל, חלק הולכים לעומק. שוב שריקה לעבירה, מכניסה פה את כולם. Thank you.
שוכבים לקום, שחקו כדורגל. כל פעם שמכבי חיפה לוחצת גבוה, מאלץ אותה לבעוט כדור למעלה. ג'ק עושה סדר. נטע לביא. איזה... לאוואד. יש לו מסדרון באמצע, הוא יכול ללכת עד הסוף. אוואד מנסה למצוא שם את רוקביצה. אפשר היה גם לבעוט, אבל זה לא נגמר. מבוקה יודע להגביע. טל בן חיים לקרן ומכבי חיפה. קרובה לשער, בוודאי, הרבה יותר מבטר. יש פה קבוצה אחת שמשחקת כדורגל, גם אם היא לא מדויקת בפס האחרון, אבל זה כדורגל. הוואד מהאמצע, מבוקה מהצדדים, סנליך שפעם מפה ופעם מפה, נטע לביא ששלוט במה שקורה באמצע. ביתר ירושלים זה הגנה ומקריות. 10 דקות לסיום המחצית הראשונה. מכבי חיפה בהחלט מרגישה שאפשר להבקיע פה. איינן שם. הוא עושה את העבירה, אליאני שורק, אתם מוזמנים לבחור מי קיבל את ההחלטה הנכונה במשחק, בחרתם, אולי גם תזכו בפרסים. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. הסירות האלה בין זהבי והשוער ניצן, בסוף שם יכולה לקרות תקלה, יותר מדי הכדור ברחבה של ביתר בין המגן לבלם ביום כזה של מגרש רטוב, לא יודע אם זה הרעיון הכי טוב. ברן בנגיעה לבניון שמחזיר לו בנגיעה גם כן, הוא הולך שמאלה לשיימה, ורן כבר נכנס לאמצע, גם בניון שם, אבל תלומה סתם מקביע את הכדור ללא כתובת. עכשיו סלליך, הוואד, מי יגיע ראשון? מנג'ק, בניון יחטוף, הנה יוסי הולך קדימה ו... זה יכול להיות צהוב שני גם, אולי צריך גם להיות צהוב שני, ויש לו צהוב, ויהיה לו גם צהוב שני. ג'ורג' מנג'ק הולך הביתה. ג'ורג' מנג'ק מסיים את המשחק הזה. חיימוב מקבל צהוב בגלל שהוא מלמד את ליאני איך לשפוט, ואין צורך בכך. רק מנג'ק לא מתווכח, כי הוא יודע שהוא עשה עבירה של צהוב שני. אם היית רואה את התגובה שלו אחרי השנה, הוא הבין, הוא הבין. ואמר מה עשיתי, הוא נזהר בהתחלה ובסוף כן תיקל. אבל זה חוסר אחריות. בניון לא נגע כמעט בכדור, אבל ברגע אחד, בפריצה אחת, שחט הצהוב השני הזה ומשנה את כל המומנטום של המשחק. מנג'ק יכול להגיד מה שהוא רוצה, רק הוא אשם. ודאי שהוא אשם. עבר לקליצ'י מאחורה, ועוד עבירה של בניון בדרך לשער, מה לעשות? אתה יודע, הוא יודע שהוא אשם. הנה כאן, פעם אחת לא נגע בו, פעם שנייה נתן לו ברגל, וזהו, כשאתה עושה מעשה חסר אחריות שכזה, אתה באמת לא יכול לבוא בטענות לאף אחד. החלטה נכונה, מוצדקת, ומכבי חיפה שלטה, הרגישה בעלת הבית. זה הצהוב הראשון על קלטינס. וזה הגיע, גם הוא הגיע אחרי ההזהרה להזכירה שהוא השתמש במפק בתחילת המשחק. חוסר החיות של מנג'ק במחצית הזאת. חיימוב, כבר אמרנו, קיבל גם כן כרטיס צהוב בעקבות ההסתערות על השופט. הנה מאור בוזגלו עכשיו עם כדור נייח, והמשחק הזה בהחלט יכול לקבל תפנית דרמטית בעלילה. ג'ורג' מנג'ק הוא בורג מרכזי במשחק הקישור של מכבי חיפה, הוא איננו עכשיו, שחקן פחות, ובלבול, יש חתיכת כאב ראש עכשיו. הנה הגבהה. קפלן, דבר אלינו. מרקו בלבול מיד לאחר העבירה של ג'ורג' מנג'ק פשוט משפיל את המבט שלו, מתוסכל, אין לו טענה וחצי טענה לשיפוט, מסתובב, אומר אוקיי, זה אדום, מתייעץ עם הצוות שלו מה לעשות, כל הטענות שלו הן לשחקן, לא לשופטים. קפלן, כן, הוא
קרן לביתר, איך הכל מתעורר פה בעקבות ההרחקה של מנג'ק. הנה הזדמנות של קריאף, אבל זאת תהיה קרן. ביתר במשחק. וביתר ירושלים מקבלת מתנה במשחק שהיא הייתה בו חלשה מאוד. זה אדום, תראה, אני שחקן רץ לשער, מספיק כשאתה נוגע לנגיעה קטנה ברגל, הוא נתקל רגל ברגל. זה לא משנה אם זה נגיעה חריפה או קטנה, אתה מוציא אותה משיווי משקל, עשית עבירה מאחורה בדרך לשער, צהוב. גם אם היא לא חמורה, זה עדיין מנעת הזדמנות. המספרת הזאת הולכת מעל המסגרת, זאת אומרת שגם אם ראינו את יוסי בועט לעצמו ברגל, זה הגיע בעקבות דחיפה. בדיוק, נגיעה ברגל של מנג'ק מאחורה. עוד הזדמנות לבחור את איש המשחק, זה הזמן שלכם לסמס, וגם אולי לזכות בשובר למגוון רשתות, מתנת. ליווייס, חנות הדגל, נמל תל אביב, ובפקטורי 54, ליווייס. בלונה, הפן. דגדון קרמבולה, עובד בשני מסלולים, ובוחר בעבוכה את המסלול הרווחי ביותר. תגיד לי, כמה פעמים ראית בקריירה את יוסי בן היום רץ ונתקל רגל ברגל שהוא עם הכדור? כמה, 20 שנה הוא משחק? זה לא קורה סתם, שחקן שם רגל. כשאתה רץ קדימה, נגיעה קטנה מוציאה אותך משיווי משקל, נגיעה קטנה שמונעת מצב מסוכן מאחורה. ארקו בלבול עד ליציאה של מנג'ק, היה המאמן היותר מרוצה בערב הזה. בואו נראה אם ביתר ירושלים באמת הצליח למנף את היתרון המספרי למשהו קצת יותר טוב על הדשא, כי עד עכשיו המשחק של ביתר מאכזב. אם ביתר לא תיקח את ההזדמנות, היא צריכה לנצח. אם היום, בעשרה שחקנים, אחרי שהיא מחצית שלמה לא שיחקה כדורגל, לא תיקח את ההזדמנות הזאת, אז אולי לא מגיע לפלייאוף, ולא, היא באמת מקבלת פה מתנה, הזדמנות. בוא נראה. יותר ממחצית ביתרון של שחקן. יכולה לממש, כי יש לה הרבה שחקנים טובים על הדשא. בן היום שוב מוכשל. אליאני שוב צריך לעשות פה סדר. גם הפעם הוא הולך אל הכיס האחורי, נטע לביא. המוצאב השלישי של מכבי חיפה, שהמוצאב הראשון כבר לא איתנו, ג'ורג' מנג'ק, קיבל צהוב שני. וכל הזמן שביתר לא הייתה טובה, חזרנו ואמרנו שבניון ובוזגלו חייבים לגעת בכדור, כי הם יודעים להרוויח שטחים, יודעים לייצר בעיה לקבוצה השנייה, וברגע שהם נוגעים בכדור, במיוחד בניון, בוזגלו כמעט לא דיברנו עליו במשחק, אתה רואה שיש קצת תחכום, יש קצת עניין במשחק, יש קצת יותר יצירתיות. עכשיו פלומה עם הכדור. עדיין פרדי פלומה, חפש את הפרצה, עוד הטייה, שוב שובר שמאלה, עם העקב לקלטינס. עוד הזדמנות לדוד קלטינס. עכשיו פלומה מקפיאה. הכדור הזה מורחק לקרן. שתי דקות לסיום המחצית הראשונה, תהיה תוספת זמן, הייתה את הפציעה של קונטה בדקה הראשונה. בואו נראה את מאור בוזגלו עם הקרן. כולם באים לפינה הקרובה, בוזגלו מגביע לפינה הרחוקה, שם אין אף אחד, הקרן מתבזבזת. חיפה תנסה לצאת למתפרצת. הוואד וריינה. זה לא מקום להשתעשע בו. עבירה פה של ורן. היא קיבלת ההחלטה במשחק הנכונה ביותר לדעתכם. אותנו ותזכו בפרסים, מתנת. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. תראה, ביתר ירושלים לא אימה באמת על השער. מכבי חיפה אימה יותר לדעתי, ביתר לא באתה אפילו פעם אחת למסגרת. מקסים הולך להיכנס. כן, מקסים פלקוצ'נקו, הוא צריך עוד קשר ליד נטע לביא. האם לא שווה להעביר את הדקה הזאת ולחשוב טוב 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 לגבי החילוף שאתה רוצה לעשות? אתה פה הולך לוותר על שחקן שלא תכננת להוציא.
יש עוד דקה לסיום המחצית הראשונה, אבל בלבול לא מחכה. מסכים איתך, אפשר לדרוש מסלליך להיות קצת יותר אחראי באמצע, שחקן שיודע לעשות דברים שמאמנים מבקשים ממנו, וקצת להגיע קר רוח, לשבת בהפסקה עם העוזרים שלך, להתייעץ מה הכי טוב לקבוצה. עיבוד של סלליך. רק מדברים על זה שהוא יכול להיות אחראי, אז הוא גם מאבד. או, שיימן, הכדור אצלו, כבר אין בעל הקצר, יכול להפקיע, והוא עושה את זה! ביתר ירושלים, אחת, מכבי חיפה, אפס, הרגש בטדי, מתפוצץ לו בפעם הראשונה, וזה חתיכת הרגש. אז אמרנו שאפשר לבקש לסלליך לא לאבד כדור, לשמור על האמצע, הוא עונה בעיבוד כדור, ומזה שיימן, שבכלל לא תוכנן לשחק, עושה פריצה נהדרת, איזה תנועה של ורן לקרוב, לפני רבי גרשון. פשוט גול גדול, פשוט גול גדול. התנועה של ורן לקרוב, תנועה אדירה של חלוץ חכם. איזה סיומת, רבי גרשון מגיב כל כך לאט לתנועה מאחוריו, שחלוץ הולך לפינה הקרובה, אבל לא בבעיה. מסיים כמו גדול, ובלבול שהריח שהקבוצה שלו בבעיה, לא הספיק לעשות חילוף. ואחת אפס לביתר ששוב קיבלה מתנה ממג'ק ולקחה אותה. כך צריך. אנטוני ורן עם שערו השלישי העונה, שיימן עם בישול ראשון, וקלינגר וכל הביתרים חוגגים כאן בשיגעון. אמרנו שההרחקה של מנג'ק יכולה להיות רגע דרמטי במשחק. אכן רגע דרמטי במשחק. אבל בואו נראה את מכבי חיפה. אולי עושה כאן משהו עם סלליך. הנה אחת אחת. לא יאומן. לא יאומן. רז מאיר מוצא את עצמו מול שערק. אומר תודה לסלליך. ומשווה לאחת אחת. סלליך נתן. סלליך גם ידע להחזיר. איזה יופי. מכבי חיפה חוזר. אז תחליט. אפשר לסמוך. אי אפשר לסמוך. אפשר לסמוך. זה הכדורגל. זה כל כך יפה. אבל אני חושב שסלליך פיצה בגדול פה על מה שהוא עשה בגול. כמה קור רוח מול השוער. אף אחד לא הבין שרז מאיר מעמדת הכנף בעשרה שחקנים ייכנס לעומק. רוקביצה ומבוקה עם דאבל פס. ביתר כבר הייתה עם הראש במחצית. אמרה, עשינו את זה. אבל היא לא שומרת. סירושטיין, רח, רח, רח. תראה איך סלליך עובר אותו בקלות ומגלגל פנימה. שביתר חלמה על המחצית שיורדת ב-1-0. היא שכחה שנשארה חצי דקה ושילמה, איזה סיומת. תראה את בלבול קר הרוח, וואו. איזה סיומת למחצית הראשונה, חבל שהגיעה המחצית, כי זה פשוט נהדר מה שקורה פה ב3-4 דקות האחרונות. ביתר כובשת בדקה 45, שער גדול של ברן. רז מאיר עם שערו הראשון העונה, משווה בתוספת הזמן. אני מבין את ההכנסה של פלקוצ'נקו, הוא רוצה לחזק את הקישור, אבל התזוזה של רמי גרשון לעמדת המגן השמאלי על חשבון רז מאיר זה משהו שעוד נצטרך לבדוק, כמו כן, שאומרים. הוא הולך לשחק 4-4-1, סלליך בצד ימין, עוואד בצד שמאל, רוקביצה בשפיץ. יהיה מעניין, מעניין לראות איך מכבי חיפה תשחק. יש לה כלים במתפרצות, אבל היא צריכה לעשות הגנה טובה. מחצית שנייה יצא לדרך, אחת אחת כאן בטדי. בין ביתר ירושלים למכבי חיפה, ברן כבש ראשון בדקה 45, השוויון של רז מאיר הגיע בתוספת הזמן. הגול הראשון שלו במדים הירוקים, בסך הכל לכל אורך הקריירה של השחקן הצעיר הזה יש לו גול אחד במדי אשקלון, היום הוא כובש את הראשון במדי מכבי חיפה. הנה קו ארבע של מכבי חיפה, הנה הזדמנות שם לברן ברחבה, מוזג לו שם ובן עיון שמחכה, אבל הכדור הזה מוחק. וראינו איך רמי גרשון מתופקד כמגן שמאלי, דבר שהוא שיחק לפעמים כשרצו לשחק במערך הגנתי. בוא נראה איך הוא מודד עם בוזגלו באחד על אחד. בצד השני, מבוקה שרגיל עם שלושה בלמים, פתאום עם שניים, צריך לעשות הגנה טובה על פלומה.
קפלן, בוא תספר לנו עוד על החילוף הירוק. כן, קודם כל, כפי שראיתם, מקסים קלבושצ'נקו נכנס כדי לחזק את מרכז השדה. מרקו בלבול כבר מתכונן לחילופים הבאים, מקים את קרים פריי להתחמם, כרגע גם איתורה וסן מנחם מצטרפים אליו. אני יכול לספר לכם שבמהלך הפסקת המחצית לא היה שקט באזור חדרי הלבשה. מספר אנשי מכבי חיפה, כולל מרקו בלבול, ניגשים לצוות השיפוט וללירן ליאני, אומרים שהשיפוט לא אחיד, שהקהל משפיע עליו, שאופיר קריאף עושה את אותן עבירות שמנג'ק עשה ולא מקבל אפילו צהוב אחד. ליאני אומר לו, מרקו, אם אתה רוצה לעלות למחצית השנייה, אני מציע שתעצור פה. מוסיף, הכל נרשם בדוח, אבל בצוות של מכבי חיפה טוענים לשיפוט לא אחיד, טענו את זה לאורך כל המחצית הראשונה וגם בהפסקה. תודה קפלן. רותם, ספרי לנו מה עוד היה באזור החדר הלבשה של קלינגר. בעיקר דיברו על המילה ריכוז, כמובן בעקבות הטעות הזאת בסיום המחצית הראשונה. ריכוז, ריכוז, וניר קלינגר רוצה כמובן גם משחק מהגבים. ורק נעדכן לגבי מצבו של קונטה, שירד ממש ממרר בבחיל לחדר ההלבשה, אמר, שמעתי את הרעש הזה מהתאומים. החשש הוא כרגע לקרע בשריר התאומים, מה שאומר שזה לפחות חודש מחוץ. כואב הלב על השחקן הזה. תודה לשניכם על הדיווחים. מקסים פלקוצ'נקו הוא החילוף הראשון של מכבי חיפה. בואו נזכיר שוב למי שלא יודע, ג'ורג' מנג'ק מורחק בשלהי המחצית השנייה הראשונה במכבי חיפה בעשרה שחקנים. דואן קונטה נפצע בדקה הראשונה, הוא פינה את מקומו לשמואל שיימן שבישל בצורה בלתי רגילה את שער היתרון של ביתר לאנטוני ורן. הנה שוב שיימן, מריץ שם את פלומה. הכדור יוצא החוצה. אופרי ארדי צריך לתת פה עזרה מאוד מאוד גדולה למבוקה. ראינו עכשיו כמה הוא מתקשה עם התנועות של פלומה לעומק. כשהוא עם שלושה בלמים מאחוריו יותר קל לו, ודיברנו על זה, אופרי ארדי צריך להתעלות על עצמו, גם לסגור באמצע את דברים שצריך, גם לעזור למבוקה. זו שעומדת מאחורה, נסה לסגור ולצאת למתפרצות עם שחקן פחות. סירו שתי. קריאף. קלטינס מחזיר לו. קריאף מריץ את זה לתוך הרחבה והרחקה של הרד יוצאת לקרע. וואו, כמעט ורן מגיע אל הכדור הזה, היה מסוכן מאוד, זה פלומה מול ריינן, הוא הרבה יותר מהיר מההולנדי, אבל פחות מדויק, הכדור שלו הולך חוצה, אבל זאת פעולה טובה ונכונה של פרדי פלומה. אם היית רוצה, יש שחקן שיקבל את הכדור בביתה ראשיים על הבלטה משמאל, ויחתוך לאמצע, סובב לחיבורים הרחוקים, זה פלומה שקבע שני שערים בשבועיים האחרונים, אחד מהם בדיוק כזה, פעם לא מתלבש לו, ופה אנחנו רואים את הסגירה האדירה של אבי אלברי.
דוגמה הבא לסגור בפגיעה האחרונה של מבוקה, כדור של ביתר, תראה בלבול נכנס לתוך המגרש, אומר למבוקה לחזור אחורה, מזכיר לו שהוא מגן. זה כדור רע של סירו שטיין, איבודי כדור. אני חושב שבמחצית הזאת אפשר להעביר את קריאף לשחק את האחורי או להכניס את ענן כקשר אחורי, אני לא יודע מה הכושר שלו, הוא לא שחק הרבה זמן, אבל מישהו שיודע יותר טוב להעביר מאשר סירו שטיין לשחק מהר נגד צפיפות, להניע מצד לצד, למה זה מאוד מאוד חשוב, במכבי חיפה יוצרת צפיפות וצריך קשר שיודע לסדר את המשחק מאחורה ולפצח הגנה בענת כדור מהירה. אמרת ענן עושה דרכו אל הספסל, שעדיין מתחמם. עדיין מתחמם הגנאי החדש של ביתר ירושלים. אנטוני ענן. יש גם את מיכאי וודוץ, ההונגרי. מי שייכנס עכשיו, קרים פריי. כבר ראינו אותו בשבוע שעבר, עושה פרמיירה ומחמיץ. מצא אחת ענקית, אבל גם מגרה אותנו וגורם לנו לחשוב שיש למספר 10 החדש הזה של מכבי חיפה בכדורגל. זוכר את לואיס בואה מורטה האגדי, גם הוא בצוות המקצועי של מכבי חיפה, אותו חלוץ שזכה לשתף פעולה עם ברקוביץ' בווסטהאם. ספר לי על החילוף. רואים פעמים מרשים מאוד את מרקו בלבול באימונים האחרונים, היה בתמונת הרכב ממש עד השעות האחרונות לפני המשחק. התכנון היה במקום סלליך, בסופו של דבר הוחלט ללכת עם סלליך, אבל בלבול חשוב שיקבל דקות במחצית השנייה ולכן הוא מכניס אותו עכשיו. מי שמפנה את מקומו הוא מוחמד הוואד. אני חושב שהוואד, אם אתה משאיר אותו תן לו שחק באמצע, אבל הוא רוצה מהירות עם רוקביץ על המתפרצות, ופריי איזה דריבליסט שיוציא את מכבי חיפה למתפרצות, אז הוא הולך עליו. אני חושב ששחקן כמו הוואד צריך להשאיר 90 דקות, זו דעתי. בכל רגע נתון הוא יכול לעשות שער, אבל אני חושב שלשים אותו בכנף שמאל, אתה קצת מאבד אותו. בוא נראה אם זה יעבוד לבלבול. בכל מקרה פריי ישחק באגף שמאל, צריך לתת התקפות מעבר, מתפרצות למכבי חיפה עם הדריבל שלו. בוזגלו, יופי של כדור! ורן פשוט חטף את זה לפלומה מהראש. אני יכול להבין אותו, כי הוא סקורר עם משחק ראש נהדר, אבל אם הוא עוזב את זה לפלומה, זה 2-1 לביתר. קודם כל, מבחינת רמי גרשון, אתה יודע שבוזגלו מרים כל כך טוב, איך אתה לא חוסם לו את רגל ימין עם ההגבהה? ורן, גם אם הוא לא עוזב, צריך לנגוח את זה הרבה יותר טוב. פה גרשון לא חוסם את בוזגלו את רגל ימין, וברן היית פשוט צריך לנגוח יותר טוב, לעלות מעל הכדור, לנגוח בעוצמה. רותם על החילוף של קלינגר. עידן ורד הוא זה שייכנס במקומו של אופיר קריאף, להזכירכן, עידן ורד חוזר מפציעה בתאומים, גם במשחק קודם הוא עלה כמחליף. יוסי בניון, ברגע של החילוף הזה הוא ניגש לקלינגר עוד לפני, כדי להבין איפה בדיוק הוא ישחק. יוסי בניון מבקש להמשיך לשחק באמצע בקישור, וזה מה שקורה גם עכשיו. עכשיו המערך הוא סירו שטיין, קשר אחורי יחיד, ומלפניו גם בניון וגם ורד הרבה יותר התקפי, אבל סירו שטיין יצטרך לעשות פה הגנה בשביל כולם. אבל התקפה יש עכשיו לביתר ירושלים, הנה פלומה, בניון יעשה את העקיפה, פלומה רואה אותו, אבל הולך לאמצע, והבחירה הזאת הייתה לא נכונה. ופלומה גם הכשיל את סירו שטיין. בואו נראה את רוקביצה בצד השני. לבד זה לא ילך. רוקביצה הלך שם למשימה בלתי אפשרית. שוב פלומה עם הכדור. פלומה ראה את אסלבק מכשיל את בן סער אתמול, אז הוא אמר גם אני רוצה, מכשיל את סירו שטיין. שני המאמנים נותר חילוף אחד כל אחד. סירו שטיין עם הכדור, למאור בוזגלו. בוזגלו מראה סימני חיים בדקות האחרונות, הוא הקפיא את הכדור הנפלא הקודם למרכז הרחבה. אם בוזגלו גם יתעורר, אז ביתר יכולה לנצח. שיימן.
ההגבהה שלו. הכדור מורחק, ורוקביצה עובר יפה, אבל הוא לבד מול כל ההגנה של ביתר, חייב עזרה באופן דחוף. הוא חייב את פלקוצ'קו ואת פריי, הרבה יותר קרובים, אלה הרעננים, אלה שחקנים עם יכולות, חייבים להכניס את עצמם למשחק, לבוא לקבל כדור, לתת לשחקני מכבי חיפה לנשום. זה בדיוק מה שהם עושים. מניעים כדור. לוי, לסלליך, ג'יימן שם מתערב, גם סירושטיין. כדור יישאר של מכבי חיפה, כדור חוץ. השופט אומר עבירה על נטע לוי. של ביתר למסגרת, נכנס לרשת. מכבי חיפה רק שני איומים למסגרת בערב הזה, ומעט. שיימן סגור, גם בן חיים, מה הם עושים? עכשיו קרים פריי עם הכדור, בוא נראה מה הטורקי יעשה. מסתבך גם הוא ומאבד את זה לקלטיס, אבל נוצרים עכשיו הרבה שטחים, המשחק הרבה יותר מרווח. יש פחות קישור, נכון. מכבי חיפה פחות קשר באמצע, וביתר ירושלים רק עם סירושטיין מאחור, ואף אחד מהשחקנים שלה מאחור הוא גם לא שחקן של הנעת כדור, בגלל זה נתקעה פה. ורד ובניון צריכים לבוא אחורה, לקבל את הכדור, לדחוף אותו קדימה. הנה בוזגלו עכשיו יורד לעשות את זה, זה מה שהשחקנים האלה צריכים לעשות, לעזור לבלמים ולסירושטיין בהנעת הכדור. בוזגלו באמצע. הקפיץ את זה גדול, אבל בניון לא מגיע אל הכדור הזה, מבוק הרחיק. לקושצ'נקו, יופי של כדור. לא היה נבדל, אבל זה קצת חזק מדי עבור רוקביצה. זה הסיבה שהוא השאיר את רוקביצה ולא את הוואד. חטיפת כדור שלו, יתרון עצום במהירות. קצת יותר רגש מפלקוצ'נקו, וזה יכול לשים אותו מול שוער. הזדמנות, אבל המסירה האחרונה לא מגיעה לכתובת גם הפעם. פלומה, אחד על אחד מול מבוקה, הנה הרוחב. ומכבי חיפה יוצאת גם מזה בשלום. איזה יופי של מהלך של סלליך. סירושטיין מאבד אותו, עדיין סינטיהו סלליך. מאבד את האוויר וגם את הכדור. עייף. כבר ראית שסירושטיין יש לו בעיה להיות הפקק באמצע נגד שחקנים זריזים ומהירים. אני חושב שבלבול, מכבי חיפה לא שומרת מספיק על כדור. חייבת לדרוש מהקשרים שלו הרבה יותר החזקה בכדור. עוד הזדמנות לבחור את השחקן המצטיין. סמסו, שתפו, ואולי גם אחד מכם יזכה לשובר למגוון רשתות. מתנת. בחבית 5, 4, 3, 2. הפניקס סמארט, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. ילו מציגה, אקסבוקס 1S, 1 טראבייט, רק 1,329 שקלים. להשיג באתר ילו ובחנויות. העין האנושית מבדילה בין 10 מיליון צבעים. נסו אותה, הייסנס יולט טבעי. שעה זה הרבה. עברתי על העוזר של בלבול, לואיס בואמורטה, שהגיע
חיבקתי את הקריירה שלו בווסטאם דווקא לברקוביץ', למרות שהוא שיחק דווקא עם יוסי בניון. אז היום יוסי מולה עוזר מאמן. סלליך, איזה כדור מעניין. גרים פריי מצליח להשתלט עליו. סנטיאו סלליך נותן יופי של משחק הערב. פריי, הטורקי שהגיע מבשקשיר. דור של חיפה. רמי גרשון עם כדור החוץ. אבל הוא מעדיף להעביר כדור רוחב ועושה טעות. לומה יש לו קסם ברגליים לבחור הזה. ברן ממשיך את זה נהדר לבוזגלו. זאת התקפה יפה של ביתר. מה יעשה מאור? מאור שולח כדור בלתי אפשרי לעידן ורד, אבל מהבלתי אפשרי הזה הוא בכל זאת מארגן קרן. כן, אחרי מהלך גדול של פלומה שפשוט היה תקוע, אמר אני אלך לבד, יוציא מזה משהו. דווקא בוזגלו מקבל באחד על אחד מול גרשון עם כל היתרון, עם הפנים, אבל לא ניצל את זה. קרן קצרה, בוזגלו ממהר, קלטינס לידו, עדיין מאור, מחזיר את זה אחורה לטל בן חיים. שוב בוזגלו, הולך על בעיטה, ניצן עודף, והריבאונד החוצה. חיימוב כמובן. עוד קרן, עוד קרן יש לנו, ויש לנו איומים מעניינים עכשיו של ביתר ירושלים. מאור בוזגלו של המחצית השנייה זה שחקן אחר לעומת המחצית הראשונה. ויש הרבה יותר חופש לשחקני התקפה של ביתר ירושלים. הקשרים של מכבי חיפה, אלה שהתחילו את המשחק די עייפים, הולכים קצת אחורה, נותנים להם הזדמנות להרים, להגביה את ירושלים. באמת יש לה במחצית הזאת הזדמנות לנצח את המשחק הזה ולהתקרב לפלייאוף העליון. תכף הופעת בכורה לוודוץ, ההונגרי של ביתר. ג'יימן בועט מקילומטר. אני אהבתי את הביתה הזאת. האם אתם חושבים שזאת הייתה ההחלטה הנכונה במשחק עד עכשיו, או אולי אחרת, סמסו ותסגו בפרסים עתנאי. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. צריך לחשוב מה הוא עושה, יש לו הרבה מאוד שחקנים התקפיים, צריך לייצר וריאציות בהתקפה, שילובים שיוכלו לעשות בעיה להגנה של מכבי חיפה, כמו לבודד את פלומה, תנועות לעומק של ורד ובניון מהקישור. עכשיו הוא כנראה הולך להכניס עוד חלוץ, אבל ביתר ירושלים צריכה לחשוב איך היא יצירתית. יש לה פה היום באמת חצי שעה הזדמנות. מכבי חיפה מתחילה להיראות כמו קבוצה קצת עייפה. שטיין. לומה מאוד מסוכן השחקן הזה, גם אם מדי פעם קצת לא מרוכז ובועט כדורים החוצה. רותם, ספרי לנו על הרומני הנהדר הזה שהולך להיכנס. מיכאי וודוץ, חלוץ הרכש של ביתר ירושלים, הולך מיד להיכנס להופעת הבכורה שלו במקומו של אנטוני ברן. נזכיר, וודוץ מגיע אלינו ליגה הרומנית אחרי שהוא שיחק בסך הכל 15 הופעות, שני שערים, חמישה בישולים, הוא לא שיחק תקופה ארוכה. מה שמעניין בחילוף הזה זה שיוסי בניון הוא זה שניגש לקלינגר ואומר לו על אנטוני ברן, הוא לא יכול להמשיך, הוא מחזיק את הרגל. אנטוני ברן ביקש עוד דקה מקלינגר, אבל בסופו של דבר הוא מוחלף ובודוץ יעלה להופעת הבכורה שלו. אז הנה הרגע הגדול של אנטוני ברן, שאם הוא יתחיל לשחק ככה יותר פעמים בעונה הזו, אז הוא באמת יראה לנו ולאוהדים של ביתר למה הוא מסוגל. שער נהדר, תנועה גדולה של חלוץ והסיומת, איך הוא מכניס את הפס, חזק. סוף סוף הוא נכנס לעונה הזאת מבחינת ביתר ירושלים.
אבל קליקר שומר על אותו מערך, וודו צריך לשחק בשפיץ, ורד ובניון מאחוריו, בוזגלו ופלומה בכנפיים, המון המון שחקנים עם יכולות. לגבי הכושר של וודוץ, נראה עכשיו, שחקן ששיחק השנה, זה לא שחקן שהגיע כמו ענן, אחרי תקופה ארוכה מאוד בחוץ, בואו נראה אם הוא חד. בין 24, החלוץ הרומני החדש של ביתר ירושלים, פלומה עכשיו לשיימן, בישל כבר אחד הערב, הכדור הזה מורחק, ויוצא החוצה. שיימן נפצע שם. האנגלית של מבוקה. תגיד לי אם זו לא עבירה, אומרי. תגיד לי אם זה לא פנדל. פנדל. זה פנדל, הוא פועט לו בקרסול. יותר מפנדל, פנדל, בוודאות פנדל. זה יכול לפרק קרסול יותר מפנדל, פניסה כזאת. תראה, זה מדהים שאף אחד לא שם לב לזה. גם קלינגר, אף אחד מאנשי ביתר לא בא בטענות למהלך הזה. זה היה תיקול תוך כדי הרמה. זה היה צריך להיות פנדל בוודאות, לזכות ביתר ירושלים. טעות של ליאני. זה רגע שעבר יכול מאוד מאוד לעזור, שיהיה פה עוד מעט, קוראים לשופט, מסמנים לו. לא הרבה אנשים שמו לב לזה שזה לא היה תיקול תוך כדי הגבעה. יש אחד שצריך לשים לב, האיש עם המשרוקית, זה נעלם מעיניו, ביתר ממשיכה, שאם אני תושש, הכדור אצל עידן ורד. מנסה שם מהלך מימין, הנה ורד מקביע. תראה כמה מכבי חיפה כבר לא מסוגלת לצאת קדימה. בניון עם כדור לבוזגלו! וודוץ! יכול להגיד על בניון מה שאתה רוצה מבחינת המעורבות שלו במשחק, פחות מעורב, לא, בכלל, אפשר להגיד עליו כי הוא, זה לא אותו בניון של פעם, אבל את המסירות האלה, את ראיית המשחק, את הרגעים האלה שהוא נותן הברקה, אי אפשר לקחת ממנו, זה כדור לגול, אם בוזגלו משתלט טוב, זה כדור לגול. אז זה נכון שהוא פחות מעורב ממה שהוא היה, אבל... חיזרתי שישחק עד גיל 50, אני משוחד בענייני בניון. בואו נראה עכשיו את ביתר, עוד עבירה על שיימן. לא אומר השופט, שיימן רק נופל מבלי שנוגעים בו. עכשיו אני חושב שליאני צדק. דקה 70 בטדי, משחק קצבי, לא הכי מדויק, אבל מעניין, קוראים פה דברים. שתי הקבוצות מחפשות ניצחון. בניון בא לעשות הגנה. הוא מחזיר את זה לניצן. זירו שתי. שוב יוסי. מוזג לו רחוק בצד ימין. בניון דווקא הולך לפלומה בצד שמאל. הוא כבר עשה כאבי ראש היום למבוקה. אבל עכשיו... המסירה שלו לא מספיק טובה. עוד הזדמנות לבחור את איש המשחק שמבוקה נהנת שם מכאבים. סנסו ואולי תסגו בשובר למגוון רשתות. תמסרו לו, הוא לבד! זה הכוון. עד 35% הנחה למצטרפים באתר. את האירוע הזה אסור לפספס. מייצובישי, 8-15 בפברואר. ליווייס, חנות הדגל, נמל תל אביב ובפקטורי 54. ליווייס. על מנת שהשופט יעצור את המשחק, עשה הבחור הנחמד ארנס מבוקה את הפעולה הזאת. גלגולונצ'יק פנימה. בחוג לדרמה ולמשחק, הוא יקבל ציון 7 על הטבעיות של המהלך. מבוקה על הרגליים, עכשיו כבר חוזר לעמדה שלו. לומה מנסה להקפיץ את זה לבודוץ. הכדור יוצא החוצה, יישאר של ביתה. בניון. ורד ובוזגלו, למרות שבוזגלו בעק והרים, לא משחקים עליו מספיק. זהו, אבל צריך להכניס את עצמם למשחק, משחקים כל כך הרבה ניסיון. לייצר את האפשרות שישחקו עליהם. הנה הוא עושה את התנועה. זה מגיע לבודוץ. בוזגלו עכשיו בועד ונבלם. גלטיץ מנסה להפעיל את הלחץ שם על פריי. רקוצ'נקו. נעשה מסירה מתוחכמת, אבל היא לא מגיעה לרוקביצה. מכבי חיפה עייפה, מכבי חיפה לא מדויקת, ורוקביצה נע לעומק, לא מתי שעומדים למסור לו ולהפך.
אין למי למסור קדימה, ועכשיו בדיוק צריך את בניון, ורד ובוזגלו שיצרו מהלכים שיפתחו צפיפות. את אנטוני ענן מן הסתם לא נראה הערב על המגרש, מכיוון שקלינגר כבר עשה את שלושת החילופים שלו, שיימן, ורד ומיכאי וודוץ. האם נראה את ירדן שואה? אולי את מנואל איטורה, הצ'יליאני של מכבי חיפה. לבלבול יש עדיין עוד חילוף. להזכירכם, הקבוצה הקודמת של שואה, בני יהודה, מביסה הערב את הפועל חדרה 4-0. אביס צ'יבוטה עם צמד, עולה לפסגת המפקיעים עם 10 שערים. שחקן נהדר, מאביס. זהו קרים פריי. ורד חוטף לפלקוצ'נקו. בוזגלו. וודוץ באמצע, גם פלומה. הנה בוזגלו. אין שם אף אחד. המסירה של בוזגלו לא הייתה טובה, אבל כולם רצו לאותו מקום. סגרו לו לפינה הקרובה, אף אחד לא עשה את האלכסון לפינה הרחוקה, היה נשאר לבד, מה שרז מאיר עשה בשער של מכבי חיפה. כולם רצו לאותה פינה וסגרו את האפשרויות של בוזגלו. תראה כמה זמן לוקח למכבי חיפה להוציא כדור חוץ. קצת מוגזם הזמן הזה ש... ירד. ללא הכרעה, מכבי חיפה בעצם יורדת למקום השלישי, התחילה את הערב הזה במקום השני. הניצחון של בני יהודה מעלה את הקבוצה של אבוקסיס למקום השני. הנה ביתר עם קלטיץ. ביתר ירושלים היא קבוצה פורה ברבע השעה האחרונה, 10 מתוך 28 השערים שהיא כובשת העונה הגיעו ברבע השעה האחרונה, לעומת מכבי חיפה שהיא הכובשת הכי פחות מצטיינת בליגה בפרק הזמן הזה, 4 גולים בלבד העונה ברבע השעה האחרונה. ואתם הצופים בבית שהוא מוזמנים לבחור את איש המשחק, סמסו ותזכו בשובר למגוון רשתות מתנות. מפיקים של אבטאר. עליתה מלאך קרב בקולנוע. יש לך דקה? מינות שניצל של בלדי, נבחי חזה עוף משובחים, מוכנים לדקה של בלדי. לא היו לכם תביעות בשלוש השנים האחרונות? הצטרפו ל-IG ותקבלו 1,000 שקל הנחה בביטוח המקיף לרכב. ביתר רוצה את כל 3 הנקודות. בוזגלו, עוד קרן. אתה ביתרון מספרי מהדקה 39 בבית. אתה צריך לנצח, אתה רוצה לנצח. יש עוד רבע שעה לסיום, זה מספיק זמן כדי לממש את הרצון הזה. פלומה, אחורה לבן חיים. חצי מגרש להזכיר, כולם ברחבה. של חיימוב והכדור למשקוף. זה היה וודוץ. איזה קרוס של בוזגלו והתנועה לקרוב של וודוץ, ממש כמו בגול של ורן. הנה שוב בוזגלו, שוב בוזגלו. סירושטיין מוריד, אבל למי? לסלליך.
חיפה מנסה לצאת למתפרצת. חיפה יפה מדי לצאת למתפרצת. אין לה ברירות, אם היא רוצה גם לנצח. נטע לוי עכשיו. היה פה אופסייד ברור של רוקביצה, מסירה לא נכונה של לוי. שוב מבוקה, שוכב על הדשא. אליאני עוצר את המשחק. ההגבהה שאהבת כל כך. והכניסה לקרוב זה דברים שבלמים לא יכולים להתמודד איתם. וודוץ עשה את זה. זה מהלך של בוזגלו שביתר ירושלים צריכה לעשות. אבל מה שביתר ירושלים לא עושה מספיק זה קבלת החלטות בהתקפה. תסתכל, כולם רצים לפינה הקרובה, לתוך ההגנה של מכבי חיפה. אף אחד לא עושה את העקיפה לפינה הרחוקה לייצר לבוזגלו את האפשרות. וביתר ירושלים עושה יותר מדי כאלה מהלכים ומעט מדי ממה שבוזגלו עשה בקרוס האחרון. אז עד שמבוקה התאושש, אנחנו שוב מזמינים אתכם לבחור את ההחלטה הנכונה במשחק. נשים את זה. אפליקציות פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. שהשופט הרביעי יניף את הדקות, צריך לקרוא לזה מבוקה טיים. רק על מבוקה אפשר פה להוסיף איזה 4-5 דקות. ההתאוששות המהירה שלו אחרי הטיפול מוסיפה עוד יותר לכעס של הקהל. כן, מכבי חיפה רוצה שהמשחק הזה יסתיים. שוב בוזגלו. 9 שחקנים כרגע על המגרש. בסיבוב הראשון בוזגלו לא חגג כשהוא הבקיע מול מכבי חיפה, יש לי תחושה שהוא רוצה שוב לא לחגוג נגדם. גם חיימוב לא ממהר לשום מקום, הבוקה על הדשא. תהיה פה תוספת זמן ארוכה במחצית הזו, המשחק נעצר לא מעט פעמים. ביתר כרגע במצב של שוויון, 26 נקודות, היא רחוקה 4 נקודות מהפועל חיפה והפלייאוף. שנותרו עוד 4 מחזורים לסיום העונה הרגילה. בשבוע הבא ביתר בטרנר מול האלופה היוצאת הפועל באר שבע. אבל אם אתה מסתכל על הפער מהמקום השישי, יש לה גם הפרש שערים שהיא לא יכולה להשיג. זאת אומרת, זה עוד נקודה בעצם. כי במקום השישי יש קבוצה עם פלוס 9 פועל חיפה ולה יש מינוס 2, אז בעצם עוד נקודה. פעם אחת הוא כבר איבד והם ספגו. בניון עושה את זה קצת מאוחר מדי לבודוד. סיטיאוס הלליך חייב להבין שכל טעות יכולה להיות דרמטית. לפעמים בלחץ לבעוט כדור למעלה או לאאוט זה עדיף מאשר לאבד כדור לגול, וזה מה שבלבול יצטרך לקחת אותו מהאוזן מחר בבוקר באספה ולהראות לו את זה. תחושה שביתר ירושלים מאוד מאוד לחוצה, מאוד לחוצה. מקסים פלקוצ'נקו, יש לו בעיטה אדירה לילד. וואו! זה הולך ליציע של אוהדי מכבי חיפה, אבל זה לא היה רחוק מהחיבורים. זה בסדר שהוא בעד, אבל הוא גם יכול להכניס פה כדור לגול, כי היו 4-3 במהלך הזה. הייתה הצטרפות מצוינת, ביתר לחוצה, ומכבי חיפה מרגישה פתאום שהלחץ לא כזה נורא. סירושטיין שם גם עושה עבירה וגם מאבד את הכדור. הנה מכבי חיפה עם נטע לוי. זה
זהו קרים פריי, הוא ניסה את המסירה לפלומה עכשיו, חייב למסור. איזה בלגן במשחק של ביתר, יכולה לכבוש עם כל הבלגן הזה, אבל מעט מאוד דברים מתוכננים. כדור מעניין לבן עיון, ווודוץ עדיין לא מוצא את הפוקוס הנכון. תראה כמה שביתר תקועה, כל הזמן הגבעות, אין דברים מתוחכמים מהאמצע, פס חכם. הזדמנות אחרונה עבורכם הקהל בבית לבחור את איש המשחק, סמסו ותזכו לשובר למגוון רשתות. בשבילך הכל, מחירה, ליסינג, השכרה. מהמפיקים של אבטאר. You made the biggest mistake of your life. עלית מלאך קרב בקולנוע. בכל העולם, קונים חכם. סוזוקי אנרג'י, כלי עבודה מקצועיים. מקבוצת אוהב ציון. גם הסללום הזה של קרים פריי נעצר שם אצל טל בן חיים. סירו שתי. עידן ורד. כמעט לא אמרת את השם שלו למרות שהוא משחק כבר... כמה? 20 דקות? משהו כזה. אבל פעולה אחת טובה ונגיד את השם שלו. ועוד איך נגיד? סירו שתי. שוב קלטינס. לבן חיים. וודוץ בא לקבל. מניח לבוזגלו. חילוץ נהדר של לוי, אבל זה לא נגמר. שוב וודוץ, צריך להחזיר לו. הנה שם הרומני, אבל אופרי הרד. דוחף רגל ומרחיק. עדיין ביתר בהתקפה. כל תשעת שחקני השדה של מכבי חיפה במתננה. יוסי בניון, לשמואל שיימן. שוב יוסי, הרים ראש, מחפש את האיש הפנוי. זהו פלומה. בניון, באמצע. עדיין יוסי, בועט! הידיים של חיימוב, פעולה טובה נוספת של יוסי. היה לי פלשבק למשחק היסטורי בבלומפילד, אתה זוכר את הדקה ה-90 פלוס? בוודאי. בטח, אני סבלתי באותה עונה, כל שנה, כל משחק שניצחנו בהפועל תל אביב, הוא בא וירה גולים כאלה בדקות האחרונות, במיוחד באותו גול מפורסם, הפעם חיימוב עומד במקום, אבל זה העניין, בניון, ובוזגלו וורד צריכים לעשות פעולות כאלה ליד ה-16. ביתר חוזרת כל פעם לאותם הגבעות בתקווה שיצא משהו ולא משתמשת בכישרון של שלושתה מספיק. ביתר בועטת לשער בדיוק כמו שהבעלים שלה אוהב, אחרת לא יהיו פה. רוקביצה לא מדייק. סן מנחם יהיה החילוף השלישי של מרקו בלבול. ירדן שואה לא ישחק הערב בטדי. גם לא מנואל איתורה. חמש הדקות האחרונות לפני תוספת זמן שאמורה להיות של 5-6 דקות גם כן. עבירה על פריי. ירושלים מגביעה ומגביעה ומגביעה, ומכבי חיפה היא קבוצה שיש לה את, במאבקי אוויר היא הכי טובה בליגה, וזה מונע מביתר ירושלים להגיע להרבה מאוד מצבים בהגבעות, וזה משהו שמאוד מאוד בולט. אז כן, ביתר ירושלים בתה 3-4 פעמים לשער, אבל היא לא שיחקה מספיק חכם במחצית הזאת למרות היתרון שלה. מכבי חיפה חוזרת עכשיו לשלושה משחקים ברציפות באצטדיון סמי עופר. היא תארח את חדרה, היא תתארח בדרבי ותארח גם את סכנין. יש פה
הרבה חבר'ה עם מחווה למרואן פלאיני. בינתיים, האם יש לנו חילוף? הצהוב למבוקה היה עניין של זמן, כי הוא מבזבז את הזמן כל הזמן, ויש גבול גם לעניין הזה. טל בן חיים אומר לרוקביצה, יאללה, יוצא החוצה. סן מנחם יחליף גם אותו, מכבי חיפה בעצם נשארת ללא חלוצים. כן, סולליך הלך לשחק את החלוץ, שהוא ברור שהוא לא חלוץ. פריי יעבור לצד ימין של הקישור, סן מנחם לצד שמאל. זהו, תמה מכסת החילופים של שני המאמנים. ארבע שנים לא היה טקו בין שתי הקבוצות, האם הערב יהיה? חטיפה נהדרת של פלקוצ'נקו. קרים פריי, גם לו יש טכניקה אדירה, רואים את זה בכל מהלך שהוא מקבל את הכדור, וגם לסירושטיין יהיה צהוב. סתם קדימה, אימן, ניצן, שם ביתה של בוזגלו, פה ושם ביתה של בניון, כמה רמות, אבל די מקרי, די מקרי. שחקנים חושבים וחושבים וחושבים, אין סנכרון במשחק של ביתה, היא קיבלה היום הזדמנות פשוט אדירה להוכיח שהמקום שלה בפלייאוף העליון, יש לה עוד 5 דקות לעשות את זה פה, אבל אם היא לא לוקחת משחק כזה, זוכרים איך המחצית הראשונה הסתיימה עם דרמה גדולה, 2 שערים תוך 2 דקות, יש זמן גם ל3 שערים. בלבול כמעט קיבל צהוב מהספסן, ראית? כן. ביתר תנסה עד לשנייה האחרונה, היא רוצה לנצח. הכדור הזה מגיע לבניון, שיימן לא מצליח לייצר בעיטה, ועכשיו חיפה עם סלליך, צריך להחזיר את זה לפריי. זה מה שהוא ניסה לעשות, אור זהבי מנע את זה ממנו. ואם פריי היה עושה את זה הרבה יותר במחצית הזו, שהוא נכנס את הדריבל, את הכניסות לעומק, היה אפשרות למכבי חיפה אפילו לעשות פה עקיצה. דריבל אדיר, תנועה לעומק, סלליך גם עבד היום כל כך קשה, אחד המצטיינים למרות האיבוד בגול. Thank you.
עם הכדור. יש עבירה עליו. בואו לא נבטל גם את הסיכויים של מכבי חיפה להכריע את המשחק הזה. הכל פה עדיין פתוח. ראינו שהבלתי צפוי קורה. קרים פריי הוא חתיכת שחקן מסוכן. תוך החמש שניאני יוסיף מאחורינו. קוצ'נקו חותך כדור טוב. עבירה של הרד. חכמה מאוד מבחינתו. הוא מרוויח עוד כמה שניות לתת לחברים שלו לטוס אחורה להגנה. שתי דקות וחצי לסיום תוספת הזמן. כדור של טל בן חיים. יהיה לחיימוב. לחץ, וחוסר מחשבה בביתה ירושלים. לא קל שחק נגד השעון, יודעת שהיא חייבת את הניצחון הזה בשביל הפלייאוף העליון. אולי, יהיה לה משחק הזדמנות אחרונה בטרנר, אבל היום היא הייתה צריכה לדעת לקחת. התחילה רע, קיבלה מתנה, הייתה כבר ביתרון, מחצית שלמה נגד 10 שחקנים. לא מספיק טוב. שתי דקות, זה הזמן שנשאר. סירושטיין לבוזגלו. הנה ההגבהה, ריינן מרחיק. קלטינס מחזיר את זה לאזור הרחבה. עכשיו שיימן צריך להיזהר. קרים פריי שמתנפל על כל כדור. זהו אור זהבי. אגוצ'נקו, אין כמעט אופציות מסירה, אבל סן מנחם פורץ באגף שמאל. קלטינס איתו. מה יעשה סן מנחם? יאבד. יזמין עוד התקפה של ביתה. בניון מקפיץ את זה לשיימן, שממשיך את זה לבודוץ. מסתובב, מרים ראש, שולח כדור לידיים של השוער. אתה מבין? וודוץ שנכנס חלוץ, הוא זה שמרים לסירושטיין שהוא קשר אחורי. יותר מדי בלגן, יותר מדי מלטורים. האם הסיכויים של ביתר לנצח את המשחק הזה ירדו סופית לטמיון? חוגה כבר איבד תקווה. ניסיון אחרון בהחלט, מאור בוזגלו. האם יוסי בניון ינצח את המשחק עבור ביתה? פלומה, הנה הקבעה. והכדור הזה לא מגיע למסגרת. חיימוב על הדשא, עכשיו קם. זה אבי, שיימן. שיימן! לאן שיימן שולח את הכדור? לשום מקום, וזהו זה, מסתיים לו הערב. בחלוקת נקודות, ביתר ירושלים אחת, מכבי חיפה אחת. האם אוחנה מבין ברגע הזה שביתר לא תהיה בפלייאוף? יש לה עוד 4 מחזורים בכל זאת להיות בפלייאוף, אבל זה הולך להיות קשה מאוד. ובפינת התמונה יכול לראות את חוגג, עצבני אפילו, ואני בטוח שגם קלינגר. דקו מוצדק, כי מכבי חיפה באה ושלטה פה עד ההרחקה, והצליחה לחזור מפיגור ב10 שחקנים. ומחצית שלמה ביתה ירושלים הייתה מאוד לא יצירתית, מאוד מבולגנת. כן, הוא לא מרוצה ממה שהוא רואה. זה רחוק ממה שביתה ירושלים הייתה אמורה להיראות פה במשחק שקובע גורלות. הייתה צריכה להיות הרבה יותר יצירתית במחצית השנייה. היא לא הוכיחה היום שהיא שווה את הפלייאוף העליון לדעתי במשחק הזה. אולי בטרנר בשבוע הבא יהיה לה עוד משחק הזדמנות. מכבי חיפה בעיניי שפוע לאופי,